שלום לכם. ברוכים הבאים לטדי, ברוכים הבאים אל הקרב שלפחות בכל עונה אנחנו מצפים לו כקרב הכי אמוציונלי שיש לליגה שלנו להציע. סכנין מול ביתר בטדי. כבר עושה את הריצה ויש ארבעה בהתקפה הזו, והכדור בידיים של ניצן, אבל יופי של מהלך. סך הכל ג'אבר עטה בסופו של דבר מסיים את המהלך. בורוסיה מנשנגלדבך ולוונדובסקי, אתה יודע, עוד יום במשרד עם שלושה, ובינתיים הנגיחה עולה גבוה, אבל יופי של ניסיון שואה. מגבו מקבל, עלי מוחמד, יופי של ענת כדור, ביתה נראה טוב, הכדור נכנס פנימה ושואה למרכז. מגבו, כן, נו, מה חשבתם? מגבו יפספס את זה. 1-0 ביתר אחרי רבע שעה של כדורגל. אורי מגבו מגיע ומראה שיש לו גם שערים רגילים. פס חזק שההגנה קצת מבולבלת. 1-0 ביתר. מהלך לתפארת הצדה של ביתר ירושלים. יוסי מזרחי יוצא מגדרו, אנחנו נראה את המהלך, באמת מהלך נהדר. קודם כל הפעולה הזו של ורד, שינוי הקצב, הדאבל פס עם אוקמפוס, הכל בנגיעה, שואה מזהה את זה שגנטוס עוזב אותו, מוציא, ומגבו, לא באלימות, עם ימין, פותח את הפס, בין הרגליים של חמדה, אבל תראו איזה יופי של מהלך בנגיעה, דאבל פס, בין אוקמפוס לוורד, שבחוכמה ממשיך בנגיעה, שואה מרגיש שגנטוס לא ממשיך איתו, מוציא נכון לאחור, והמגן השמאלי מסיים עם רגל ימין, שער גדול של ביתר ירושלים. קהל 19 בטדי, ועכשיו יכול להגיע שוויון. הסלבק רוצה את זה, ו... היה צריך למסור כאן. כן, שלטה. הלילה, הכדור הזה לכיוון שלו, וכמעט, כמעט הסתפרות של ניצן. הרחבה חמישה. עכשיו גם קונסטנטין נכנס. זה מגיע לאוקמפוס. שוב אוקמפוס, והנה זה בא. לא, איזו החמצה, איזה מצב ברחבה של שואה, שהיה לו באמת את כל הזמן שבעולם ועשה הכל נכון חוץ מה, אתה יודע, הדבר הזה בסוף. כן, סידרה עצמו, נהדר את המצב. קודם כל הכדור מגיע אליו די במקרה מאוקמפוס, אין פה נבדל, כגנאים שובר את הנבדל, הטעיה נהדרת לאותמן, הוא גם הולך עם הפס לרחוק, אבל הוא משקיע הרבה יותר מדי כוח בביתה, יכול פשוט לגלגל את הכדור הצידה. שוב את יוסיניו, גני, עכשיו תגיע הביתה, עוד לא, נו, ורד, וו! תשמע, זה היה יכול להיות גול גול. נכון, זה היה מהלך נהדר. ורד שהתחיל גם את המהלך של השאר עם הטעיה אחת, עוד הטעיה, מושך נהדר, ועד הוא שחרר מהר מאוד הכדור בשמאל, קצת מעל השאר, אבל יופי של מהלך של ורד, שכל פעם שהוא עושה את השינוי הקצב הקטנים האלה, קורה משהו טוב לביתר. גם הפעם, לא היה רחוק בכלל. ועד כדור טובה עד כאן, ועכשיו מגיע הפינאלי! איזה גול! איזה ביצוע! שואה! אפס ביתר ירושלים, עם כדורגל מימין לשמאל, שלפחות שבעה שחקנים ספרתי נוגעים בכדור בדרך אל השואה. שני השערים, שערים פשוט נהדרים, מבצעים קבוצתיים נפלאים. כדור מגיע למגבו, תראה את התנועה של שואה מאיפה הוא מתחיל, נסר עוזב אותו, ומגבו עם כדור כל כך חכם, גולדנברג שובר את קו הנבדל, וגם ירדן שואה חכם עם הצד הפנימי של כף הרגל, לא מתפרע על הכדור,
מקבו עם שער ובישול, שוע עם שער ובישול, והשניים האלה עושים את ההבדל. יופי של סיום, יופי של הכנסת כדור של מקבו חכמה על הקרקע, ושוע פותח את הכף רגל לקצר, אין שום סיכוי לחמדה, וכרטיס צהוב לשוע על הורדת חולצה. בסדר, יש לו הקוזייה. צהוב, שער ובישול. זד גני עכשיו ורד, שוב הנעת כדור פשוט מופלאה, וזה כמעט עוד אחד. אם מקבו היה מפקיע צמד בימין, היינו צריכים לקום. הקדנציה הקצרה של מימר כרגע בסכנין כהצלחה הבא במטרה מוגדרת, וביצע. כן, קיבל משימה, עמד בה. לא הרבה נתנו לו סיכויים, כי הסכנין נראתה עם הוויכוחים שם. כוון מסמן אולי עבירה. עבירה של מי? מוזר. זה מה שנקרא מאומה רבה, לא מאומה. אני לא מבין, העבירה של... רגע. וואו! קריאף אדום. כרטיס אדום לקריאף. מעניין. כרטיס אדום לקריאף, וזה אפילו בלי התערבות עבר. אני מניח שעבר יראה את זה, כי זה משהו שבוכבוט... לא משנה, אני אומר. כן, כן, בוכבוט אבל זה בוכבוט. על מה? לא... מה קרה, שואל קריאף? לדעתי זה לא הייתה שאלה. ובינתיים, שלטה שוב עושה את התנועה וקבלת הכדור עכשיו, ויציאה נהדרת של ניצן. הכל התחיל מאיבוד שם, של ורד באמצע. חמישה באדום, בתוך הרחבה, רגע, רגע. וואה. הצלה גדולה, לא היה נבדל, הצלה ענקית לא, שלי תמר ניצן. אני לרגע חשבתי ששלומי בן אברהם עוצר את המשחק, אבל הוא נתן הכדור הזה לרוץ. להיות תקרוז, זה לא קרוז. עושה את הרעש הזה מהרמקולים בגלל הקריאות הגזעניות של הקהל. מקבו נכנס לתוך הרחבה, הוא לבד כרגע. יש פנדל! אז גם בעשרה שחקנים, ירדן שוע. עושה את העבודה וכבר מתחיל הוויכוח מבועט, בין הכובש כן. למבשל, המבשל והכובש, כל אחד רוצה לא, להירשם. לא ביניהם, מי בועט? אני אומר, מי בועט? תכף נראה את ההוראה מהספסל. הנה שוע פשוט לוקח את הכדור. אני לא ראיתי פנדל, אבל אתה יודע, שופטי עבר החליטו לאשר ולזרום עם ההחלטה של בן אברהם, והנה שוע. והנה, 3-0, ביתר ירושלים, בדרך לניצחון גדול על פני סכנין. הצהובים שחורים ביציע רוקדים, וירדן שוע מסתבר במשחק הכי טוב שלו העונה. שני שערים לבישול. כן, ממשיך את החצי השני הטוב שלו העונה, הוא גם זה ששחט את הפנדל. הוא גם הולך לאבא שלו ביציע. מוחמד עושה את המהלך. אין נבדל. אין פה כמובן נבדל בפעולה הראשונה. ותנועה טובה של שוע, מקבל את הכדור מאוקמפוס. יש פה שליחת רגל של ג'אבר, קצת מגע. כנראה אין פה שום דבר ודאי כדי לבטל את אותה שריקה של בן אברהם. שוע מבצע את הפנדל ללא דופי. וביתר ירושלים מנצל את האנמיות של סכנין כדי לעלות ל-3-0, למרות שימי פתיחת המחצית עם 10 שחקנים. כן, ברקת וחוגג עם החיבוק. עכשיו היציאה קדימה עם גנאים, משחרר את זה לחלילה. חלילה הולך שמאלה. גולדנברג מנסה להגיע לכדור. חלילה! כובש! 3-1, בני סכנין שוב חוזרת להפרש לשני שערים. יש משחק. אבל שוב, כל האירוע הזה כבר לא היה צריך לקרות, וגם האירוע הקודם לא היה צריך לקרות, כי המשחק היה צריך כבר להסתיים, והנה הוא מסתיים. בשעה טובה. מה שנקרא, דקה אחת מאוחר מדי, אבל זה לא היה משנה, זה לא שינה את מה שקרה כאן מבחינת הכדורגל. 3-1, מוצדק לביתר ירושלים, שמנצחת, והיא הייתה טובה לאורך שלבים רבים בערב הזה. מגיע לה לנצח. מגיע לביתר לנצח, בעיקר על המחצית הראשונה שלה, וגם... היא הצליחה להתמודד למרות חיסרון מספרים מפתיחת המחצית השנייה, על הרחקה שאנחנו נקבל עליה אולי יותר פרטים בהמשך של אופיר קריאף. בעיקר ערב של שניים, ירדן שוע ואורי מקבו.